ערב טוב. ברוכים הבאים לכנס חשיפה ארצי של תוכנית אקדמיה בתיכון, האוניברסיטה הפתוחה. אני לימור חיימזון, מנהלת המחלקה לתלמידי תיכון באוניברסיטה הפתוחה. איתנו הערב אלינור פיקרי, ערב טוב. ערב טוב. מדריכה מחוזית לתוכנית אקדמיה בתיכון באגף לתלמידים מחוננים ומצטיינים במשרד החינוך, ושרון רוטל, רכזת תלמידי תיכון באוניברסיטה הפתוחה. שלום שרון, שלום אלינור. נמצאים איתנו מהבית, גם צוות מדריכים מחוזיים של האגף לתלמידים מחוננים ומצטיינים במשרד החינוך. ערב טוב גם לכם. את השידור אנחנו מעבירים מאולפני האוניברסיטה הפתוחה בקמפוס ברעננה. אז מה צפוי לנו כאן הערב? נספר לכם על תוכנית אקדמיה בתיכון. כיום לומדים אצלנו למעלה מ-2,000 תלמידי תיכון בשנה בתחומי לימוד מגוונים. אתם תכירו תלמידים שלומדים בתוכנית, בוגרים של התוכנית, ותוכלו להתרשם מהחוויה שלהם מהלמידה באוניברסיטה הפתוחה. וכמו שאתם כבר מכירים את הזום, אפשר לשאול שאלות בצ'אט, שרון כאן באולפן תוכל לענות לכם, או שתרשמו לעצמכם שאלות שאלות במהלך המפגש, אנחנו נשארים פה בסיום המשדר ונענה לשאלות שלכם. אז בואו נתחיל. נמצא איתנו הערב פרופסור אופיר מינץ-מנור, דיקן הלימודים האקדמיים. ערב טוב אופיר. ערב טוב לימור, ושלום לכולם ולכל המשתתפות והמשתתפים. ברוכות וברוכים הבאים לכנס המתעניינים של האוניברסיטה הפתוחה. אנחנו תמיד מתרגשים ושמחים לארח אתכם פה בכנס המתעניינים. האוניברסיטה הפתוחה היא מזה שנים בית להמון תלמידים ותלמידות תיכון כמוכם, שהחליטו בשלב מוקדם להיכנס לעולם האקדמי, לטעום ממנו ואפילו להצליח. כפי שתראו בהמשך הערב, יש לנו הרבה בגרות ובוגרים מצליחים במיוחד. תוכניות הלימוד באוניברסיטה הפתוחה הן פתוחות, מעניינות, מאתגרות. בשיא הטכנולוגיה, כמו הערב הזה שמועבר בזום, אנחנו מלמדים ככה כבר שנים, ועכשיו שכולם מכירים את זה, אנחנו ממשיכים ללכת קדימה ולשכלל את כל טכניקות הלימוד שלנו. אז אני מאחל לכם מפגש מוצלח, שתלמדו הרבה דברים, לימור והצוות ינו על כל שאלה שיש לכם, ובעיקר בהצלחה לכל מי שיתחיל ללמוד איתנו בקרוב. אז ערב טוב, ואלייך לימור בחזרה. תודה רבה לפרופסור אופיר מינץ-מנור. אז בואו ניתן קצת מידע על אקדמיה בתיכון. התוכנית אקדמיה בתיכון פועלת היום במרבית האוניברסיטאות בארץ, וגם במכללת נתניה ותל חי. אבל היא התחילה כאן, באוניברסיטה הפתוחה, שהיא אחת מ9 אוניברסיטאות המוסמכות על ידי המועצה להשכלה גבוהה להענקת תארים אקדמיים. התארים שלנו מוכרים בארץ וגם בעולם. האוניברסיטה הפתוחה מציעה תחומי לימוד מגוונים במדעי הרוח, מדעי החברה, מדעים, מדעי החיים והנדסה. זאת אומרת שהכל פתוח בפניכם גם אם אתם תלמידי תיכון. ולמי התוכנית מיועדת? לתלמידים מצטיינים מכיתות ט' עד י"ב. התוכנית מאפשרת לכם להתחיל ללמוד לימודים אקדמיים לתואר ראשון ולצבור נקודות זכות אקדמיות כבר מהקורס הראשון. אם אתם תלמידים מצטיינים בלימודים בבית הספר ואתם סקרנים ויש לכם זמן ומוטיבציה גבוהה ללמידה אקדמית, זו בהחלט יכולה להיות תוכנית שמתאימה לכם. היתרון המשמעותי של התוכנית הוא שניתן להמיר בחינות בגרות בקורסים אקדמיים. כלומר, אתם לומדים מקבצי קורסים שמחליפים את בחינת הבגרות במקצועות לימוד שונים. כפי שאמרת לימור, מדובר על תוכנית שמאפשרת גם צבירת נקודות זכות לתואר אקדמי וגם המרת בגרות. אני רוצה להדגיש, המרת בגרות אפשרית רק לתלמידים שלומדים בבית הספר המגישים לתחינות בגרות אינטרניות. בואו תראו באילו מקצועות לימוד אתם יכולים להמיר את בחינת הבגרות. מופיעים כאן 17 מקצועות לימוד שונים בהם ניתן להמיר בחינות בגרות. ויתרון נוסף הוא שלכל ציון בקורס אקדמי שתלמדו באוניברסיטה תקבלו תוספת של 20% לציון הסופי של קורס אקדמי הממיר את בחינת הבגרות. הציון המקסימלי הוא 100. לדוגמה, אם קיבלת ציון 80 בקורס, הציון של הקורס כשהוא יומר לציון בגרות בהתאם למשקלו בטבלת ההמרה יהיה 96. ובנוסף יש בונוס של 5 יחידות לימוד שניתנים על ידי מוסדות אקדמיים בחלק מהמקצועות.
חשוב לציין שבתעודת הבגרות לא יופיע שזה ציון אקדמי, אלא הציון הסופי שלכם במקצוע הלימוד. אני רוצה להוסיף לדברים האלו, אלינור, שבסמסטר האחרון אושרה על ידי משרד החינוך המרה מלאה של 5 יחידות לימוד במתמטיקה דרך האוניברסיטה הפתוחה. אז אני מזמינה אתכם להתעדכן במידע דרך האתר שלנו. עכשיו אני רוצה להגיד ערב טוב לגלית קג'לשווילי, בת 16, תלמידת כיתה י' מבית הספר תיכון מאיר בקריית גת. גלית, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, בסדר, תודה. גלית, תספרי לנו באיזה כיתה את התחלת ללמוד בתוכנית? אני התחלתי ללמוד בתחילת כיתה ט', שמעתי על התוכנית ממורים בבית הספר, עשו לנו יום של חשיפה, הסבירו על התוכנית, התרשמתי והחלטתי להירשם. מה בחרת ללמוד? אני בחרתי ללמוד פיזיקה. למה בחרת פיזיקה? מעניין. בחרתי פיזיקה מכיוון שאני מתעניינת במקצועות ריאליים כמו מתמטיקה, כימיה, מדעי המחשב. מכל זה אני מאוד מתחברת לפיזיקה, מאוד אלהיב אותי ללמוד את המקצוע הזה ברמה גבוהה יותר, וראיתי שיש לי פה הזדמנות לממש את הפוטנציאל שלי, אז החלטתי ללמוד את זה. ואיך את מסתדרת לשלב לימודים באוניברסיטה ביחד עם תיכון? עד כה לא רע, קצת קשה לעמוד בקצב ולשלב לימודים בבית הספר וגם באקדמיה, אבל ברגע שמתחברים למקצוע ומתרגלים לסביבת הלמידה באוניברסיטה הפתוחה, אפשר להצליח בכל קורס שלומדים. יפה מאוד. זה בהחלט יוצא דופן. את מאוד צעירה, ואת מצליחה לשלב הכל ביחד. יש לך גם זמן לעיסוקים אחרים? התקופה האחרונה הייתה קצת לחוצה, אבל כן יש לי זמן לחיים האישיים, חברים, או לקחת יום פנוי לעצמי. צריך לדעת לנהל את הזמן נכון כדי להצליח לשלב את הכל יחד. האוניברסיטה לוקחת זמן משמעותי מהשבוע שלי כי צריך לתרגל הרבה, אבל אני עדיין ממשיכה להיות תלמידה תיכון רגילה. יפה. גלית, תוכלי לספר לנו מה המחשבות והתוכניות לעתיד? כרגע אני מתכננת לסיים את המרה בפיזיקה דרך האוניברסיטה הפתוחה. מה יקרה בהמשך אני לא יודעת עדיין, אני רק יודעת שזה יהיה קשור לתחומים הריאליים שהזכרתי קודם. אני גם משתתפת בתוכנית שנקראת ניצנים של הצבא, שבה לומדים תכנות במחשבים, אז זה גם משהו שמעניין אותי. כמו כן בבית הספר אני גם בתוכנית קדם עתידים, אנחנו מקבלים שעות נוספות במערכת, לומדים מתמטיקה, מדעים, וככה מתרגלים יותר את החומר. נפלא. גלית, יש לך מסר לתלמידים שמקשיבים עכשיו ומתלבטים עם ללמוד? כן. יש המון תוכניות ופעילויות מחוץ לבית הספר, אני חושבת שכל תוכנית כזאת זאת הזדמנות ללמוד, להכיר, להתנסות במשהו חדש ומאתגר יותר. אם זה משהו שמדבר אליכם ואתם מתעניינים בזה, לכו על זה, אל תפספסו את ההזדמנות. הכי חשוב זה להאמין בעצמכם ולא לוותר כשקשה, בסופו של דבר כל המאמצים משתלמים. תודה רבה גלית על הדברים הכל כך חשובים האלו. אני מאחלת לך הרבה בהצלחה בהמשך. תישארי איתנו לשאלות התלמידים בצ'אט. תודה. תודה. טוב, אז מי יכול להתחיל ללמוד בתוכנית? תלמידים מצטיינים, בעלי ממוצע ציונים גבוה בבית הספר, בעלי יכולת למידה עצמית גבוהה, מוטיבציה, סקרנות, תלמידים שמוכנים להתחיל אתגר אקדמי בתחומי לימוד שמעניינים אותם. אני מניחה שאם אתם כרגע מקשיבים לנו, אז אתם בוודאי עונים על המאפיינים האלו. תהליך המיון כולל רעיון אישי, ובתחומי המדעים אתם נדרשים לעבור גם מבדק. אני מדגישה ואומרת, המבדק הזה לא נשען על חומר לימודי של בית הספר, אין צורך להתכונן אליו, הוא בודק יכולת חשיבה והתאמה לתוכנית. אחרי שעברתם את תהליך המיון בהצלחה, תוכלו להירשם לקורס הראשון. האוניברסיטה מציעה לכם שתי דרכים ללמוד את הקורסים. קורסים פרונטליים וקורסים מקוונים. אתם יכולים לבחור באיזה אופן ללמוד את הקורס. אני אציין שאת רוב הקורסים שלנו הם באמת מקוונים ויש להם הקלטות, אז ככה שאם פספסתם מפגש, אפשר לצפות בהקלטה. היתרון המשמעותי הוא שבאוניברסיטה הפתוחה אפשר ללמוד מכל מקום ובקצב שלכם. וכדי לשמוע ממקור ראשון, אני רוצה עכשיו להכיר לכם אחים, תאומים, בני 16, תלמידי כיתה י' מבית הספר קרמים בבנימינה. ערב טוב לתומר ואלעד שחר. ערב טוב. מה שלומכם? אנחנו בסדר גמור. אז בואו תספרו לנו איך שמעתם על התוכנית, אלעד.
יש לנו חבר משותף שלמד איתנו במרכז המכונים בטכנודע. שמענו דברים טובים על התוכנית ממנו, וגם היה לנו איזה כנס חשיפה קטנה בספר. יפה. ומתי התחלתם ללמוד? אנחנו התחלנו ללמוד קצת לפני כיתה ט' בקיץ. ואיך הייתה באמת ההתחלה? היה קצת קשה, כאילו בבית ספר חששו מזה שהחלטנו ללכת על התוכנית, זה היה חסית מוקדם לקראת כיתה ט', הסביר לנו שיש מבדק שנכנסים לתוכנית, ושזו הזדמנות חד פעמית וצריך לבוא בשלים שבאים למבחן. יפה, ועם איזה קורס התחלתם? אנחנו התחלנו עם השנב למתמטיקה. איך היה ללמוד אותו בקיץ? היה לנו פשוט המון עומס בקיץ עם הרבה מטלות ויחסית תקופות. הלמידה בבית, כאילו, בעיקר הלמידה הייתה סביב המטלות שלנו, אבל בסופו של דבר, בגלל שיש גמישות יחסית באוניברסיטה, הצלחנו לשלב צופים, מחנות קיץ ולהיפגש עם חברים. יפה מאוד. ואחרי שסיימתם בהצלחה את הקורס השנב למתמטיקה, מה היה הקורס הבא שלמדתם? לקחנו את הקורס מבוא למדעי המחשב בשפת ג'אווה. איך היה הקורס הזה? כן, זה היה קורס ממש מעניין, לא באנו עם רקע תכנותי, וזה עדיין, כאילו, זה ספק נורמניין. באנו לקורס, כאילו, במטרה להמיר את הבגרות למתמטיקה, וזה באמת פתח לנו את התחום, והחלטנו שאנחנו רוצים להמשיך את זה, ולסיים תואר עם דחיית שירות. וואו, מדהים. תואר באיזה תחום? מדעי המחשב. יפה. איך זה ללמוד יחד? בכל זאת, זה יוצא דופן של שני אחים, כיתה י' לומדים באוניברסיטה, תומר. אז כן, בעיקרון הלמידה שלנו היא עצמאית, כל אחד למד בנפרד, ובעצם הביחד שלנו זה שאנחנו מדברים אחרי זה על החומר, רואים שאנחנו הבנו, ויש גם אפשרות, יש לפעמים קורסים שיש בהם תרגילים בזוגות או פרויקטים גדולים, כמו שעשינו במעבדה בתכנות מערכות, שזה היה ממש כיף, עשינו ביחד פרויקט, ולקח הרבה זמן. יפה. ואיך אתם בכל זאת מצליחים לשלב את הלימודים באוניברסיטה עם הלימודים בתיכון? השנה איזה כיתה עוד היה לנו פחות עמוס, אבל בשנה הבאה יש לנו הרבה יום טוב בספר, אז אנחנו מתכנים להוריד את האומץ, בעצם להתאים את זה לבגרויות, שציין בהמשך. מצוין. ומה מבחינתכם הערך מוסף של הלימודים באקדמיה בתיכון? גם זה מלמד אותנו תכנון זמן כמו שצריך, אחריות. כל הארגון והמטלות, ולדעת לעשות כמו שצריך, וגם הרבה ביטחון עצמי ותחושת מסוגלות. נפלא. זה נשמע קצת כאילו שמאוד פשוט וקל, אבל בכל זאת, מה הם הקשיים או האתגרים? שלא תמיד אתה רוצה לשבת ולראות את הצעה. יש הרבה לחץ לפני תקופת המבחנים. צריך לדעת לעמוד בזה ולחלק את הזמן. בסופו של דבר אנחנו מצליחים ליהנות מהתהליך, יש קורסים שהם יותר כיפים לנו ויש כאלה שפחות, אבל ממש נהנים בסך הכל. יש לכם פעילויות נוספות חוץ מהלימודים האקדמיים? כן, אנחנו בצופים, מתאמנים, ואני גם מנגן מפסנתו. וואו, מדהים, כל הכבוד לכם. יש לכם איזשהו מסר לתלמידים שמקשיבים עכשיו בבית? כן, אם יש לכם את היכולת בזמן פנוי ואחד מהמקצועות שאמרו פה מעניינים אתכם, אז שווה לנסות, אין מה להפסיד. יפה. אני רוצה לשאול שאלה אחרונה, אמא נמצאת איתכם? כן. אז שלום לאמא מרגנית. ערב טוב, היי. ערב טוב, היי. איך את רואה מנקודת המבט שלך את הלימודים שלהם? א', אנחנו מאוד גאים בהם, זה הוסיף הרבה עניין ואתגר, הם מנהלים בצורה מאוד יפה את הזמן, ואני חושבת שהם מספיקים פשוט יותר ממה שהם הספיקו קודם. יפה מאוד. טוב, אז תודה רבה לכם. אנחנו מאוד מרוצים. מה? לא שמעתי? אנחנו מאוד מרוצים. נהדר. אז תודה רבה לכם, משפחת שחר, תומר, אלעד, מרגנית, באמת על השיחה המעניינת והשיתוף הזה, כאן במפגש החשיפה לתוכנית. שיהיה לכם הרבה הצלחה בהמשך, ואנחנו נשמח שתישארו איתנו לענות בצ'אט לשאלות התלמידים. תודה. תודה רבה. טוב, אז אחרי שעברתם את תהליך המיון בהצלחה, עם מה אתם מתחילים? תלמידים שמעוניינים ללמוד מתמטיקה, פיזיקה והנדסה, יתחילו עם הקורס השנב למתמטיקה. תלמידים שמעוניינים ללמוד כימיה, ביולוגיה, מדעי החיים, יתחילו עם הקורס עולם הכימיה. תלמידים שמעוניינים ללמוד מדעי הרוח והחברה יתחילו עם הקורס אוריינות אקדמית.
במהלך הסמסטר אתם תגישו מטלות, אנחנו קוראים לזה ממנים, תשתתפו במפגשים, ובסיום הקורס יתקיים בחינה, וכל אלו ביחד יעבו את הציון הסופי שלכם בקורס. אלינור, תוכלי לפרט עוד קצת? בוודאי. כדי להמשיך בתוכנית ולהמיר את בחינת הבגרות, אתם צריכים לקבל למעלה מ-80 בקורס הראשון. תנאי נוסף כדי להמיר את בחינת הבגרות הוא שעליכם לסיים את לימוד הקורסים לאמרה עד לסיום מחצית ראשונה של כיתה י"ב. אנחנו לא ניכנס עכשיו לדרישות קורסים בכל מקצוע אמרה, אבל אתם בהחלט מוזמנים להיכנס מיד לאחר השידור לאינטרנט ולחפש טבלת אמרה האוניברסיטה הפתוחה. הדרישות לאמרה ומקבצי הקורסים מופיעים בטבלה. אלינור, עולה כאן שאלה, האם אפשר להמיר בחינות בגרות בכמה מקצועות לימוד? רוב התלמידים מצליחים להמיר מקצוע אחד עד שני מקצועות לימוד. למשל, מדעי המחשב ומתמטיקה, ביולוגיה וכימיה, ברמת 5 יחידות לימוד. מעבר לשני מקצועות המרה, יש להתייעץ עם האחראי הבית ספרי, המדריך המחוזי של משרד החינוך, או עם צוות האוניברסיטה הפתוחה. אני רוצה להראות לכם עכשיו סרטון קצר של התלמיד זיו אופרט, מבית הספר רבין במודיעין, שהוא סטודנט האוניברסיטה הפתוחה ומצטיין נסיעה לשנת 2019. בבקשה. שלום, שמי זיו אופרט, אני בן 14 ממודיעין, ואני סטודנט לתואר ראשון במתמטיקה באוניברסיטה הפתוחה. בגיל 12 למדתי לבד את החומר לבגרות במתמטיקה, מתוך סקרנות, ותמיד היה משהו שעניין אותי ונמשכתי אליו. סיימתי את הבגרות, החלטתי שאני רוצה להמשיך וללמוד מתמטיקה, והשלב הבא היה האוניברסיטה הפתוחה. אני אמור לסיים את התואר בגיל 15 וחצי. אני לומד בעיקר מהבית, מהספרים, אבל גם יש מפגשים חיים בתל אביב. ושם אני הולך ונפגש עם המרצים. הם מגיבים לזה בצורה נורמטיבית לחלוטין, אין הבדל בין סטודנט בין 24 לבין 14. לפעמים אני נתקל שאלות, אפילו שבועיים או חודש, זה מאוד מתסכל, אבל זה גם מדרבן אותך עוד יותר לפתור את השאלה. אני רוצה להיות דוקטור למתמטיקה, ללמד ולחקור מתמטיקה. יש די ואותה רוקסטרים בעולם המתמטיקה. קושי, ויירשטרס, גלואה. צריכים להתחיל להיסער ממך? עוד כמה שנים. למה לא כדאי לגדל תירס בשדה? כי כל הגרעינים יהיו טריוויאליים. טוב, באמת מדהים. אז רוב תלמידי התיכון לא מספיקים לסיים את התואר עד הגיוס לצבא. נקודות הזכות של הקורסים שלמדתם כאן נשמרות לכם, נצברות, ואין עליהן התיישנות. אתם יכולים לחזור ללמוד אצלנו במהלך הצבא, להמשיך תוך כדי צבא ללמוד קורסים, אחרי הצבא, אחרי טיול, כשאתם תוכלו לחזור ללימודים בקצב שלכם. אבל עכשיו אני רוצה להכיר לכם תלמיד נוסף, יוצא דופן, שהצליח לסיים את התואר במקביל ללימודי התיכון. הוא חוקר, דוקטורנט לביוטכנולוגיה, והוא בסך הכל בן 20. הוא התחיל ללמוד אצלנו בכיתה ט'. מסיבה אחת, סקרנות. בואו תכירו את הסיפור של שון לבקוביץ', בבקשה. שלום, שמי שון לבקוביץ', אני בן 20 מאשדוד, בוגר תואר ראשון במדעי החיים באוניברסיטה הפתוחה, כיום קצין בצה"ל ודוקטורנט לביוטכנולוגיה באוניברסיטת תל אביב. מאז ומתמיד ידעתי שמעניין אותי תעלומת החיים, בין אם זה להתחיל בלחקור נמלים בפארק או דשא או מיקרוסקופ כזה של ילדים ולהסתכל על כל מיני זרעים. בגיל 14, כשהייתה כבר את ההזדמנות להיכנס לתוכנית אקדמיה בתיכון, אז לקחתי את הקורס הראשון במהלך כיתה ט', ואז כבר התאהבתי, והתחלתי את הקורס בפרויקט מחקר במדעי החיים של האוניברסיטה הפתוחה. במסגרתו הצטוותתי למעבדה של פרופסור אהוד גזית באוניברסיטת תל אביב. הפרויקט הזה בסוף בכלל מתגלגל להיות הדוקטורט שלי היום. סיימתי את התואר הראשון במדעי החיים בהצטיינות יתרה בגיל 19. אז בגדול המחקר שלי הוא תוקף תחום חדש לחלוטין בביולוגיה, וזה איך תאים יודעים להתמודד עם מולקולות שהן מצד אחד חיוניות לחיים שלנו, ומצד שני גם יכולות להיות רעילות. במהלך הלימודים קיבלתי 4 פעמים את מצטיין נשיאת האוניברסיטה. זה תוצר נטו של סקרנות. אני פשוט בר מזל כי מצאתי בגיל נורא צעיר את מה שאני אוהב, שבמקרה הוא גם מה שאני טוב בו, ובנוסף על כל זה גם מצאתי את האנשים שילוו אותי לאורך הדרך. אז אחותי עכשיו בכיתה י', קוראים לה מאיה, מתחילה ללמוד קורסים בביולוגיה וכימיה באוניברסיטה הפתוחה, עם אותם מרצים שהיו גם לי.
יכול להיות שעוד 4 שנים אתם תשבו פה עם מאיה ותעשו גם עליה רעיון לגמרי. טוב, אין ספק ששון יוביל מחקרים פורצי דרך, ואנחנו עוד נשמע על התרומה שלו לחיים שלנו. אז כמו שאמרתי, רוב תלמידי התיכון לא מספיקים לסיים את התואר לפני הגיוס לצבא, אבל יש אפשרות לדחות את השירות הצבאי כדי לסיים את התואר. מה זה אומר? תלמידים שהספיקו לסיים מחצית מנקודות הזכות לתואר ראשון, יוכלו לבקש דחיית שירות מהצבא של שנה, ובשנה הזאת הם מסיימים את התואר ומתגייסים לצבא כאקדמיזטורים. בבוא העת, אנחנו ננחה אתכם ונסייע בתהליך דחיית השירות מול הצבא. שרון, תרצי להתייחס בבקשה לשכר הלימוד? כן, בשמחה. שכר הלימוד באוניברסיטה הפתוחה הוא למעשה שכר לימוד אוניברסיטאי. התשלום הוא לכל קורס בנפרד. כלומר, אתם נרשמים בכל סמסטר לקורסים ומשלמים עבור כל אחד מהם בנפרד. היתרון הוא שאתם לא צריכים להתחייב ולשלם מראש לשנה, אלא לבחור את הקורסים בקצב שלכם, בזמן שלכם, ובהתאם לכך תשלמו עבור כל קורס. עלות קורס נע סביב ה-2,000 שקלים. פרטים נוספים ומדויקים לגבי שכר הלימוד תוכלו לקבל בתהליך המיון לתוכנית. טוב, שמעתם עכשיו הרבה מידע. מה אתם יכולים לעשות מחר בבוקר כדי להתחיל את התהליך? תלמידים שבבית הספר שלהם יש אחראי תוכנית אקדמיה בתיכון, יפנו לאחראי התוכנית ויתחילו מולו את תהליך המיון. אתם בעצם יכולים לבדוק דרך האתר שלנו, אקדמיה בתיכון האוניברסיטה הפתוחה, אם בית הספר שלכם משוייך לתוכנית. במידה ולא, אתם יכולים להוריד את המסמכים הנדרשים מהאתר, ותוכלו להגיש אלינו ישירות מועמדות דרך המייל, הכתובת גם היא מופיעה באתר שלנו. שימו לב שהרשמה למבדקי הכניסה המקוונים כבר החלה, המבדקים יהיו, שוב, מקוונים. את כל המידע על איך נרשמים תוכלו למצוא באתר שלנו. אני אזכיר, אין צורך להתכונן למבדק, זהו מבדק חשיבה, והוא לא נשען על חומר שנלמד בבית הספר. אני רוצה עכשיו לעבור רגע למספר שאלות שעולות דרך הצ'אט. שרון, יש לנו שאלה? כן, יש כאן שאלה, האם הלימודים באוניברסיטה מוכרים גם במוסדות לימוד אחרים? אוקיי, שאלה חשובה מאוד. כמו שאמרתי, האוניברסיטה הפתוחה היא אחת מהאוניברסיטאות בארץ המוכרות על ידי המועצה להשכלה גבוהה, גם בארץ וגם התארים שלנו מוכרים גם בחו"ל. כך גם הקורסים האקדמיים. זאת אומרת, ברגע שאתם תרצו לעבור ללמוד במוסד אחר, אתם תצטרכו לבקש הכרה מהמוסד האקדמי שאליו אתם פונים. ברוב הקורסים תהיה הכרה. באוניברסיטה הפתוחה אין התיישנות על הקורסים, וזה נשמר לכם לתמיד. יש לנו שאלה כן, נוספת? כן, יש כאן שאלה נוספת, מה קורה אם מפספסים מפגש? אז אני אזכיר שברוב הקורסים יש אתר אינטרנט, נקרא אתר קורס, וההקלטות בעצם עולות לאתר, ואפשר לצפות ולהשלים את החסר. יש כאן שאלה נוספת שמתייחסת לנקודות הזכות שיש לכל קורס. אז גם זה משתנה. יש קורסים שיש להם 2 נקודות, 3 נקודות, 4 נקודות, ו6 נקודות, ובשנה הבאה גם אפילו 7 נקודות. אז זה מאוד משתנה בהתאם לקורסים שאתם תלמדו. את כל המידע, כמה נקודות זכות יש לכל קורס, זה נמצא באתר של האוניברסיטה הפתוחה, תארים ותוכניות לימודים. תיכנסו לתוכנית הלימודים שמעניינת אתכם, ושם תוכלו למצוא את הקורסים ומספר הנקודות זכות שרלוונטיות. שאלה נוספת? מידע נוסף והקלטה של הכנס אפשר למצוא גם באתר שלנו. אנחנו כמובן נפרסם את ההקלטה הזאת בהמשך, ומידע רחב יותר אפשר למצוא דרך האתר אקדמיה בתיכון האוניברסיטה הפתוחה, ולשלוח אלינו מייל אם יש לכם שאלות נוספות, או אם בית הספר שלכם בתוכנית, אפשר לפנות לאחראי הבית ספרי של תוכנית אקדמיה בתיכון. משהו נוסף? טוב, אנחנו נשארות כאן באולפן. אני רוצה לסכם ולהודות לכם שהשתתפתם במפגש חשיפה לתוכנית אקדמיה בתיכון האוניברסיטה הפתוחה. תודה כמובן לחברות והשותפות לדרך, שרון רוטל ואלינור תיקרי. תודה לך, לימור. תודה, תודה לכם. ותודה לצוות האגף, לתלמידים מחוננים ומצטיינים במשרד החינוך. תודה לתלמידים, לסטודנטים, גלי, תומר ואלעד שהיו איתנו הערב. וכמובן, לכל מי שעסק במלאכה לקראת הכנס הזה, לצוות האולפן, להוצאה לאור,
לצוות השיווק, למחלקת האירועים ולדוברת האוניברסיטה הפתוחה. אז אנחנו נשארים פה באולפן, הצ'אט פתוח, תמשיכו לשאול שאלות, אנחנו נענה לכם, אל תתביישו. תודה לכם שהייתם איתנו, המיונים לקיץ כבר מתחילים וגם לסמסטר א', שיהיה לכולם קיץ נעים ובטוח, ותזכרו, העתיד שלכם מתחיל ממש עכשיו. ערב טוב.